כך יפה. מל, לא נשיג את הספינה אם רק נחלום עליה. מספיק לחטט בתחתית, גוט, אנחנו צריכים לכוון לפסגה. הפרס על הבחור הזה הוא 500 אלף יחידות. הספינה החדשה תהיה שלי! אני אוכל! אוקיי, ניכנס למסעדה, ניקח את החייזר הזה בלי בעיות ונצא לדרכנו. היי, אנחנו אמורים לפגוש שם מישהו. אני הוא גרור. לעולם לא ארשה למישהו בעל היגיינה אישית מחרידה שכזאת להיכנס למוסד המכובד הזה. אני לא התרחצתי כבר 6 שנים ואני לא מתכוון להתחיל עכשיו. אני אראה לך מה זו היגיינה אישית, חתיכת נפוח. גוט, תוריד אותי! אין מצב, אני לא נכנס לשם. התנקיתי כדי להיכנס למסעדה הטיפשית שלך? תכניס אותנו. לא דיברתי על ההיגיינה שלך, אני דיברתי על ההיגיינה שלו. אני הוא גרוט. תדמיינו צמח בעיצוב עלוב בתוך המסעדה הזאת? לא עכשיו ולא בעתיד. אני הוא גרוט. אני הוא גרוט. אני אגיד לך מתי זה קצר מספיק. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.